וילך משה, שואלים הראשונים והאחרונים, לאן הוא הלך? לא כתוב לאן הוא הלך. יש בזה כמה שיטות. רבינו הרב סיודה בסיוחת הרב סיודה שדרה ג' מתרץ בשלוש שורות: וילך משה, משה תמיד הולך. זאת מדרגת צדיקים, יסודי עולם, אשר תמיד הולכים. תלמידי חכמים אין להם מנוחה, שנאמר ילכו מחיל אל חיל. בדרך הליכה זו מתברר שאתם ניצבים כבוד. כלומר, אדם מחפש מנוחה. יום שבת, יום מנוחה. בסדר גמור. אבל מהי מנוחה? מנוחה היא ההליכה. ההליכה זאת המנוחה שלו. מנוחה, הכוונה שאדם הוא מחובר אל הטבע האלוקי שנסך בו ריבונו של עולם. מנוחתו זה ללכת. תלמידי חכמים אין המנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. בעולם הזה הולכים לעולם הבא, בעולם הבא הולכים לעולם הבא אחריו. בעולם הבא אחריו, אחריו. ואיפה העולם הבא הסופי? אין. כי ריבונו של עולם הוא לעילא לעילא. אז אולי עולמנו הוא עולם הבא של עולם שקדם? לא אולי, ודאי. כי הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך לפני תהום. הייתה לפני כן. מדרש רבה, שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. הוא אומר, לא עניין לי, הם לא טובים. נושא שעולמנו הוא העולם הבא לעומת העולמות שקדמו ושחרבו. העולמות שחרבו לפי אריזל הם עולמות רוחניים, הוואמינות כאלה, עולמות עליונים. לפי הרב קוק בכמה אגרות זה עולמות פיזיים, מה שמסביר את התיאוריות, אם הן נכונות, שהעולם הוא בין 13.5 מיליארד שנה. אבל כל העולמות האלה חרבו, כי הם לא היו שווים. העולם שלנו הוא העולם הבא שלהם. אבל חשבנו שבעולם הבא יש מנוחה, נכון? המנוחה היא ללכת קדימה. אין בעולם הבא עמל כמו בעולם הזה, אבל יש התקדמות אחרת. וכך אין מנוחה. גם שבת לומדים, מתפללים, משפחה, מתקדמים. הגויים
יש להם שבת שהוא רק מנוחה, מדרדרים, נופלים, משתעממים, מסתבכים. אנחנו יום קדושה ומנוחה. מנוחה וקדושה. מנוחה של קדושה. איך זה מנוחה של קדושה? אמרנו, תפילה, נימון, וכן הלאה. זה היום האחרון של משה רבינו. כל ספר במדבר, הוא אמר ביום אחד, היום האחרון. חשבנו אולי ביום האחרון, חופש. כמו בצבא, רגילה. לא. כל הזמן הולך, הולך, הולך. פרי צדיק, זה גם הובא חלקית בהערות, זה רב צודה. פרי צדיק וילך בשבת תשובה א', וילך משה וידבר. הנה לא מצינו לשון כזה בכל התורה. גם בזוהר הקדוש הקשה לאן הלך. אך העניין על פי שאיתה בגמרא שבת קנ"ב בית עמוד א', על הפסוק כי הולך האדם אל בית עולמו, מלמד שכל צדיק וצדיק נותנים לו מדור. כי לא כתוב הולך האדם אל בית העולם, אלא אל בית עולמו. אם כן, אתה מבין שכל צדיק יש לו עולם הבא שלו. גם כתוב נחל אדניך תשכם, לא עדנך אדניך. מכאן שכל צדיק וצדיק יש לו עדן משלו. היינו שכל צדיק יש לו עולם בפני עצמו. ראין כתוב מדרש חבא פיקודי בעולם עצמו, עולם בעצמו. וזה תכליתו בעולם הזה. כי אם היה עולם הבא אותו דבר לכולם, אז בשביל מה להתאמץ? כל ישראל שם חלק עולם הבא, אל תדאג, חלק, אבל לא כל אחד אותו חלק. לך עולם הבא כזה, לך עולם הבא כזה. כיצד ידע אדם מה העולם הבא שלו? כמו שחבר'ה צעירים שואלים, איך ידע מה הייעוד שלי בעולם? תשובה, לא תדע. משל לחייל, המפקד, כן, אני מתגייס לשלוש שנים, כן, תרשום לי פה בבקשה על נייר מה אני אעשה שלוש שנים. בואי נניאר, בואי נניאר, תקיף את המחלקה בריצה, אתה תעשה מה שיגידו לך. זהו. הולך לישון, קום. מה זה קום? חמש. הקום למניין שני. לא, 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 קום. אבל אמרו ש... אמרו שינוי. כל תוכנית, בסיס לשינוי. צה"ל הוא הצבא הכי טוב בעולם, במובן הזה של יכולת התמרון. יש הרבה צבאות טובים, אבל כשהתוכנית משתבשת, הם אינונים. וצה"ל אין לו בעיה. הקצינים מקבלים אימון מיוחד של בלת"ם, בלתי מתוכנן, בלתי מתוכנן, בלת"ם. בלתי מתוכנן. הוא עובר אימונים של בלת"ם. צה"ל הכי טוב בעולם, בלת"ם. לא נאריך בפרטים. אותו דבר הצדיק הוא בלת"ם. ריבונו של עולם, אתה יכול לרשום לי פה על נייר האיות שלו לכל החיים שלי, כל החיים? לא. אתה תעשה מה שאומרים לך.
ואיך ידע מה אומרים לך? אומרים לי, תקנה קיצור שולחן ארוך, תדע. עכשיו שחית, עכשיו מנחה, עכשיו לעזוב לבקר חולה, עכשיו מה? זה משתנה, זה גמיש. זה כמו כיפה סרוגה. אדום, כחול, ירוק, וזה, הנה, כיפה שחורה מבד תפור. זה משמם, משמם. וזה, הריגה, הריגה. העולם הזה דומה לכיפה סרוגה. בעולם הבא, עוד יותר סרוגה. מי המציא את הכיפה הסרוגה? תסתכלו, תמונות ישנות. לא הייתה כיפה סרוגה. אנחנו רואים קסקט. למה לא הלכו עם כיפה שחורה? הנוער שלנו אמר, אנחנו לא יכולים ללכת עם כיפה שחורה כמו החרדים. זה בגידה, זה נורא, זה אי אפשר. אז הלכו עם קסקט. עד שיום אחד, הרב נריה הוזמן אצל משפחה מדרום אמריקה, והאישה שם סרגה כיפה סרוגה. בדרום אמריקה, הוא אמר, זה! ומזה באה כיפה הסרוגה. אבל גם אם אתה לא מדרום אמריקה, יהיה כשמקילים, אתה יכול להיות כיפה סרוגה. מחלוקת הפוסקים, ספקות כבדים מאוד נכתבו על זה, הרבה הרבה ספרים, זה לא שיעור א' ב' ג' זה... טוב, ולכן, וזה ההבדל, וזה תכליתו בעולם הזה, בכל ימי האדם בעולם הזה נקרא הולך. וזה ההבדל בין מלאך לאדם, כמו שנאמר, נתתי לך מהלכים, בין העומדים האלה למלאך נקרא עומד, שעומד תמיד במדרגה אחת. מה שאין כן אדם צריך להיות הולך במעלה תמיד, ממדרגה למדרגה, עד שמשלים עצמו הוא מגיע אל בית עולמו. ובבית עולמו הוא משלים את עצמו לעולם הבא וכן הלאה. כלומר, האדם הוא לא יצור קבוע, סטטי. הוא יצור בהתהוות מתמדת. והוא מכוון לאיזה כיוון ההתהוות. אז יש התהוות. אם כי, יש הבדל בין אנשים. כמבואר בספר אורות הקודש כערך ג' האופי הקבוע, פרק, והאופי המתנודד. יש אדם, יש לו אופי יציב. הוא לא יעשה עבירות גדולות, הוא לא יעשה מצוות גדולות, לא איזה וזה, תזוזה מועטת. יש הטיפוס המתנודד. מטפס, צדקות עליונה, פלח נופל לעומק אחת. זה הטיפוס המתנודד. הטיפוס הקבוע, הוא לא יהיה צדיק גדול, הוא לא יהיה רשע גדול. צדיק רגיל. הוא יכול לעבוד נגר, חשמלאי, איש מחשבים. זה בסדר. אבל הטיפוס המתנודד, הוא חייב ללמוד תורה. כל הזמן הוא חייב ללמוד כל החיים. אם לא, הוא ייפול. הוא יתרסק. הטיפוס הקבוע, אופניים, נסיע על אופניים, נסיע טוב, פעמים, פנצ'ר קטן, איזה, נתפס משהו בשרשרת, השרשרת בורחת, כן, כל מיני צרות אופניים ידועות, ואני יודע, בסדר, הברקס לא פועל, וכן הלאה. לא, נתקן. האופי המתנודד זה מטוס. אם הכל טוב, הוא טס במרומים, אם לא,
הוא מתרסק על הרצפה וזה הסוף שלו. ולכן הוא צריך תמיד להפעיל את הפרופלו, או את השיטה האחרת. אם לא, הוא מתרסק. הפרופלו זה לימוד תורה. הוא מעשה בתלמיד שאמר לרבו, אני לומד תורה כמה שנים. אם הרב היה יודע איזה מפלצת אני, לא היה מתייחס אליי ואומר לי ללמוד תורה. אני יודע איזה מפלצת אתה, ולכן אתה צריך ללמוד תורה. איך הרב יודע איזה מפלצת אני? חיטט לי בטלפון, חס וחלילה. אבל אני עוקב אחרי המין האנושי. 5,722 שנה, 80 שנה. אז עוד רבה. הוא צריך ללמוד יותר. אחרת הוא יתרסק. אבל זה לא, זה הבדלים. אבל כולם צריכים ללכת קדימה. האופי הקבוע הולך לאט לאט קדימה. האופי המתמודד הוא גומע מרחבים. וזה שאיתה וילך משה למשה רבינו עליו השלום, היה הולך תמיד במעלה ממדרגה למדרגה וכו'. וההליכה האחרונה שנאמר בפרשה זו היה עד שבא אל מדרגה זו שאמר לא אוכל עוד לשאת ולבוא. זהו, הגעתי לטופ. עולם הבא שם לקראת העולם הבא אחריו. הוא מעשה במלך ערבי ששמע על משה רבינו פלאים. זה מובא בתפארת ישראל, סוף מסכת קידושין, על מה שכתוב שם, טוב שברופאים לגילו. היה מאוד סקרן, קרא לצייר המלכותי, אמר הולך, צייר אותו. בא, הביא ציור, נפלא. אמר לחכמיו ופסיכולוגיו, איזה בן אדם זה? מגיל אחד, מושחת אחד, מקולקל אחד וזה. אז זה לא יכול להיות. אומרים עליו דברים טובים. אז זה צייר שלך, הוא לא יודע לצייר כלום. אני יודע לצייר הכל. אתם סמרטוטים, לא יודעים לפרש ציור. המלך היה נבוך, לקח את הציור, הלך אל משה רבינו, נכנס באוהל, זה הציור. אם כן, הצייר צדיק, והחכמים לא שווים. אמר לו משה רבינו, מה הבעיה? מה הבעיה? סיפר לו הכל. אמר לו, גם הצייר טוב, גם החכמים טובים. אני באמת מגיל אחד גדול, אבל התגברתי. אם לא היו לי נטיות להיות כזה רע, אני לא יותר טוב מבול העץ הזה. לכן אני קלה כזה התגברתי. ואתם מאמינים לסיפור הזה? לא. הסיפור הזה לא היה ולא נברא. אבל הוא מובא בתפארת ישראל. הוא שמע ושם שם. משה רבינו היה קדוש מבטן. ותראה אותו כי טוב, הוא נולד. הכל התמלא אורה. הוא היה קדוש כבר בתור ילד קטן. אלא התגלגל, סיפור לא נכון, אל בעל תפארת ישראל. אומנם, יש לזה מקור בשיטה מקובצת, אבל בשיטה מקובצת לא כתוב משה רבינו, כתוב חכם אחד. זה אני מסכים. גם הסיפור הזה של משה רבינו זה סיפור מוסר אדיר,
אבל זה לא משה רבינו, זה חכם. והר"ן, ליברמן, תוספתא כפשוטה, מביא מקור לפני שיטה מקובצת, אריסטו. הסיפור נכון, אבל לא לגבי משה רבינו. כי הוא חוזר את הקושיה. אם הוא לא כזה עם נטיות רעות, הוא לא שווה יותר מבול עץ? לא. כי הוא נולד קדוש, ועמל כל החיים להיות קדוש קדוש. ולהיות קדוש קדוש קדוש, וכן הלאה. עמל כל החיים. לא דרך על המקום, משה רבינו. וכמובן, גם משה רבינו היה עלול ליפול. אבל לא ליפול במובן שלנו. כמו שאומר רבי נחמן, כל יום אני נופל, וכל יום אני קם מחדש. אבל לא להתבלבל. הנפילות של רבי נחמן הן יותר גבוהות מכל הזכויות שלנו. זה לא הנפילות שלנו, אבל לגביו זה נפילה. אז גם משה רבינו, נפילות ערבו לו. אבל זה נפילות. שזה אדם עליון ונשגב, כמו שאמרו, עם הארץ, הוא שווה יותר מתלמיד חכם. הוא אף פעם לא טועה בתוספות. וזה שנאמר, הולך תמיד במעלה, ממדרגה למדרגה. לא אוכל עוד לצאת ולבוא. היינו עוד הכל שלא אוכל עוד לצאת, לנפול ממדרגתו, על ידי זה לא יוכל לבוא עוד למדרגה למעלה. אמן. גם הוא יכול ליפול ממדרגתו. אבל גם כשהוא נופל, הוא עדיין אלף אמות מעלינו. וכמו שנאמר, כי שיבה ייפול צדיק וקם. ובירידה צורך עלייה. על ידי הירידה חס וחלילה, על ידי זה מתגבר עוד בחיל היתיר. אסור ליפול, חס וחלילה. אבל הוא נופל, הוא מתגבר, הוא שווה עוד יותר. וזהו, כי שווה ייפול צדיק וקם. אף ואף אז, הוא גם כן נקרא הולך, כיוון שהוא צורך עלייה. גם כשהוא נופל הוא הולך, כי את הנפילה הוא יהפוך לדבר. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים. וזה שאמר כאן וילך משה, שכאן נכתב הליכה האחרונה וכל פרשיות מכאן, עד סוף התורה שנאמרו, היה ביום זה הליכה האחרונה. וכן צריך כל אדם להיות הולך תמיד כנ"ל. כלומר, שלמות האדם, כותב הרב קוק, אורות הקודש, כרגיל מלו ב', זה ההשתלמות. ריבונו של עולם שלמות, אדם השתלמות. קושי. השתלמות זה מעלה גדולה מאוד. אז איך זה שהקדוש ברוך הוא אין לו מידת ההשתלמות? אתה לא יכול לומר שיש מידת ההשתלמות, כי אז הוא חסר. אז אין לו מידת ההשתלמות. אז יש מידה שלנו? יש. ולא אין. הבנתם את הפלונטר. תירוץ א', שני תירוץ. תירוץ א', אתה מוכן. נפסיק לנסות להבין את ריבונו של עולם. שב בשקט אידיוט, אל תתעסק בזה. דימו אותך ולא כיפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. אתה לא מבין כלום, לא יודע כלום. הקדוש ברוך הוא עוסק בפילוסופיה, אם הוא שלם, חסר לו השתלמות, תירגע. תירוץ שני בשבילנו, אנשים פשוטים. יש לו מידת ההשתלמות, אבל לא כמונו, אלא בצורה של שלמות. הבנתם? שום דבר. יש לו ידיים, כן, יד השם, אבל לא כמו ידיים שלנו. יש לו רצון, כן, לא רצון שלנו. כי הרצון יורה על חיסרון הרוצה. יש לו כעס? כן, לא כעס שלנו. אז יש לו השתלמות? כן. לא השתלמות שלנו. אם אתה אומר שיש לו יד ורגל, אז למה שלא תאמר שיש לו השתלמות?
אבל זה לא השתלמות שלנו, זה השתלמות אחרת. אפשר לדעת איך? לא, אי אפשר לדעת. בזה אנחנו מתחברים קצת לתירוץ הראשון. ומעשה, ותלמיד רבי סעדיה גאון, שראו אותו עושה, מסתגב בגלגולי שלג וגלגולי קרח. אמרו, אם הרב גלגולי שלג, אז אנחנו צריכים גלגולי אש. אמר לו, מעשה, בעיר שבחרה לה רב. גדול. אבל הוא רצה לדעת מה קורה שם. אז הוא בא באינקוגניטו, בעילום שם, שבוע לפני כן. לבוש רגיל. התיישב בבית הכנסת בספסל האחרון, כמו הלך זר. ראה אותו בן אדם, אמר, מה שלומך, רבי יהודי? רוצה, יש לך איפה לישון? לא, בוא לישון אצלי. הביא אותו הביתה, נתן לו איזה חדרון קטן, ובסדר גמור. והנה פה, ביום שקיבלו את הרב, הוא ראה שהאורח שלו זה הרב, התעלף במקום. סליחה, סליחה, סליחה. למה סליחה? קיבלת אותי יפה מאוד. קיבלתי את כבודו יפה מאוד בתור אדם פשוט, אבל בתור רב, זה חילול השם, איך שקיבלתי. אומר רבי סעדיה גאון, אתמול עשיתי תשובה. היום אני חושב איך עשיתי תשובה אתמול, איך עבדתי את השם אתמול. נורא והיום. איך אפשר? אני עושה תשובה. וככה כל יום. אני מבין שאתמול לא הייתי שם. ולכן אני עושה תשובה. כל יום עושה תשובה בגלגולי שלג. בגלגולי קרח. אל תתחילו גלגולי שלג ולקרח. א' כי אין שלג וב' אין קרח. ועדיף ללמוד תורה. אם כן, תלמיד חכמים, אין המנוחה. האדם המודרני הוא משועמם, הוא משועמם. אז הוא מסתכל, סרטים משעמם, סרטים יותר משעמם, סרטים של עריות, שאחר זה נקרא כחולים, משעמם. סרטים סגולים, אונס, אונס על אמת, אונס על אמת, משעמם, סרטים שחורים, רצח, רצח על אמת, נו, מה עוד אפשר כבר להמציא? הוא משועמם, אין לו מה לעשות בחיים. מה אין לך מה לעשות בחיים? תלמידי חכמים, אין המנוחה, ילכו מחיל אל חיל, כל הזמן להתקדם, כל הזמן לעשות תשובה, כל הזמן לעלות. הוא לא מכיר את הסוד הזה. הוא דורך על המקום. ככה הגויים. או יהודים, אחים יקרים וכו' וכו', שמתדמים לגויים. אז נזכה. ראש השנה. יום הכיפורים, ימים נוראים, להתעלות ולהתעלות ולהתעלות כל הזמן, לקנות פנקס עילוי ולרשום כל יום מה התעלינו.